כדור. יאללה, let's go. עסוק ביותר חזק, דני. זה מה שהיא אמרה. זה יותר חזק, זה מה שעשיתי פעם קודמת. בואו לא נתבלבל. איך? אני יודע שזה היה בכוונה. נשבע שלא. לא מאמין! מה, עשיתי את המכה שלי, מה אתה מדבר? תן לי את זה. מי הבן שרבוטה הזה? דני. רגע, אני לא מאמין שזה היה לפני. וואי, זו מפה שלא שווה הקלטה אפילו, דני. שווה עצבים, זה מה שהיא שווה. 7 סטרוקס. עדיין. 7 סטרוקס בשבילי זה המון. זה מה שהיא אמרה. לא מאמין! לא, עגלה, אני שומע את העגלה. יואו, אני ממשיך להתגלגל פה כמו איזה... יואו, אתה פוגע ביואל. לא. שמעתם? אמרתי זה מה שהיא אמרה, כי אמרת צריך עוד עוצמה אור. מי אמרה את זה? אמא של דני? לא, אמא של דני אני כבר יודע את העוצמה שהיא אוהבת. הלו! וואי, זה אחד ארוך אחד. זה מה שהיא אמרה. כאילו... למה הוא לא קופץ? בכמה מכות עשית אור? 4 נראה לי. מפגר. 69! הפנת פאקינג... הבן שלי. יש, איזה כיף. איזה כיף לראות את אור מסטרגלינג. סובל. זה כמו לראות את ביבי נופל. מה? וואי, מי שעשה את זה הציל אותי עכשיו. מי שעשה את זה מזדיין! קדימה! יש. סתם, עדיין אין לי סיכוי. יש. איפה דני? דני מתקרב? ג'י! טיפול! יש! טיפול! לא מאמין! שיט. עבוד. אני לא מאמין לך. זהו, נראה לי דני מצליח עכשיו. זה לא הספיק לי בשביל לעקוף אותו. אני צריך עוד מכה. אני לא מאמין. יא מלך! הבגידה! תן עוד שוט! יואו! אני לא מאמין! ואיך לא נשאר שם אחרי שהוא העיף אותי? מקום ראשון! היי יואו! גם יואל בסוף בחר בביבי. הוא השווה אותי לביבי. כולם בוחרים בביבי בסוף. פאק, שכחתי את ההשוואה הזאת. אוי, זה אחד רע. דני, נייס, יפי, יש לך את זה. אני לא רוצה לשמוע אותך. אני לא... לך, איבדת את הזכות לעודד אותו אחרי מה שעשית. מה אני אמור לעשות עכשיו? מה? הוא העיף אותי מחוץ למפה, אני רחוק, אחוש שרמוטה, והוא נתן לי לעשות עוד דני! סליחת... מניאק! מה? יואל! אוכל זין. מה אתה עושה? נו. מגיע לך. עכשיו עשית את הדבר של עצמך. כן. וואו, איזה קרמה. אנחנו סופרים. לכוס של אמא שלך. היי! אוי. וואי, זה הולך להיות אחד קשה. לא מאמין. אני לא מאמין! אוי. All in one? איך? זה פגע בי, הלאגים!
מזדיין. וואי, מה זה החור המזדיין הזה? כן. זה מה שהיא אמרה. זה מה שהוא אמר, או היא, whatever. נו, למה אתה מתפוגע בזה? מזדיין. מה זה? יש לך בעיה אור? אתה לא מצליח? קדימה, מהר. זהו. ברור שעוד אחד, למה לא? וואי. אני לא מאמין על האחד הזה, לא מאמין. יואו. באמת. וואו, מישהו ראה את הביצועים שלי הרגע? לא ראיתי. הייתי על דני. או, שיט, היית על דני? אולי אתה אומר צודק. און טופ. מי הפכתי לקובייה? אמא שלו חתיכה. מי הפך אותי לגליל? מה אתם זבלים את השכל? 11. בסדר, נו, זויינתי אש. אני עדיין לא מקום שני אפילו. אתה לא קרוב אפילו, יואל, אתה בשוק. החזרת אותי להתחלה, אני לא מאמין! איזה חור מזורגג. יש לכם דש מהאיילה. חזרה. האיילה מוסרת שהיא לא אמרה דש. אמא שלהם בת זונה, מה זה? אור, אני לא רואה אותך. שמע. איך תציין? חנים לזה, זה המפת אינקה. זה מופיע בכל מפה. אוי, איכס. מה זה המפה הזאת? מה? מי הפך אותי לפאקינג קונוס? קונוס ירק אולי. היידה לא דני. מאמין! כמו מוזיקה לאוזניים שלי. לראות את זה. את מה שקורה פה. יואו. יואו. הנה, הוא מצליח. כל הדיבורים המנופחים שלו. כמובן. זה היה כאילו הדודבן של הקצפת, המכה הזאת. אור, לפי מה שאני מסתכל אתה עדיין מאחוריי. נפלתי מהמפק נהדר. הם ידעו שתכוון. היי! מי פגע בי? זה לא בכוונה. זה לא בכוונה. אני מקווה שאתה נהנה שם בחור. זה מה שהיא אמרה. זה לא מה שהיא אמרה! יואל, סיימת? כן. בזכותי! זה מה שהיא אמרה. חזק יותר, דני. זה מה שהיא אמרה. אני נשבע, אני יודע איפה אתה גר. אני יודע בדיוק מה אתה עושה, אתה יודע מה אתה עושה. גאטם. מה הוא עושה? אני פה לוודא שיואל ינצח. מה אתה מגיב? אחרי שהוא דפק אותך? יש שפוט, אתה כזה שפוט. דני יודע שחזרתי בי מהדרכים שלי. חזרת עלק. ראינו מה הדרכים שלך ברגע האמת. מה? בוא, אני אתן לך בוסט. תהיה גבר. תהיה הבן שלי. פעם אחת בחיים שלך עד תהיה שפוט. פעם אחת, מה ביקשתי? תעלה אותי למעלה! אל תדאג, יש לך ידע, אני שעזר לך. הכל טוב. ידעתי! וואי! זה הומו. יש לך מספיק חומר, דני? איך? לא! למה הוא לא קופץ? אמא שלהם בת זונה! לא!